אנחנו נעשה 19 לאוגוסט 2024, חדשות של הבוקר, יאללה בוא נתחיל. אז החדשות הראשונות של הבוקר, אני מיכה מאמריקה, מביא לכם אותן ב-19 לאוגוסט 2024, וככה הם מתחילים, שום דבר כמובן לא ייעוץ פיננסי. <אח> 74% מהאנשים שעונים מבנק אוף אמריקה, אנשים שהם בעצם ה-investors, אומרים שהם מצפים שלא יהיה מיתון ושהמשק האמריקאי יחלוף מעליו ויעשה Soft Lending, מה שיהיה ללא ספק הצלחה כבירה של אה, פעולותיו של פאוול ושל הבנק המרכזי. זו עלייה מאוד דרמטית, יכול מאוד להיות שזה בגלל שהשוק עלה במשך שבועיים או כל דבר אחר, כנראה ביום שני היו שואלים אותם את זה לפני שבועיים, הם היום רואים משהו מאוד מאוד שונה. AMD הבוקר מסיימת רכישה נוספת, השנייה בגודלה. או השנייה ברכישותיה בחודש האחרון, אחרי שהיא קונה את סיילו-AI, היא קונה היום את ZT Systems בעסקה של קאש ומניות בסך 4.9 מיליארד דולר, כדי להאיץ את יכולותיה להתחרות ב-NVIDIA, בכל עולם השרתים, וכמובן כל תחום ה-AI. זה לדעתי שתי הרכישות האלה, מה שהעיבו על המנייה. היו כנראה מספיק בנקאים שהיו מעורבים בעסקאות ואמרו, טוב, אם היא הולכת אה, לקנות חברות, אנחנו כרגע לא נגדיל את החשיפה, כי ברגע שזה יתפרסם, אוטומטית המניה עולה, שבדרך כלל כשרכישות מתבצעות, בגלל שזה מדלל את המזומן, כל דבר אחר, הרבה פעמים זה מוריד את המניה. אז זה אה, מאוד מעניין ש, שהתופעה הזו קפצה. גולדמן סאקס, זוכרים שהוא העלה ל-25% את הסבירות, זה היה 15%, זה העלה ל-25% את הסבירות למיתון. מוריד עכשיו ל-20%. בקיצור, כל המספרים האלה, שהם מתחת ל-50%, בעיניים חסרי משמעות חוץ מלהשפיע על דעת הקהל, הם לא עושים שום דבר מעבר. ואם כבר מדברים על דעת הקהל, ברנסטין, שיש להם סל רייטינג על טזלה, שונאים את טזלה, רוצים שהיא תרד ל-100 ומשהו, ממשיכים להגיד, שמעו, אמנם טזלה, כל מה שהיא רוצה לעשות זה להשיק רובוטקסי, אבל כבר ויימו וקרוס עושים את זה. נראה שטזלה, מה זה מאחור, אומר ברנסטין, ויותר מזה, אומר ויימו, מתקדם כל כך מהר, שטסלה עוד לא התחילה את האישורים הרגולטוריים. זכותו להביע דעתו, וגונג'ן בנג'רי מוול סטריט ג'ורנל אומרת, או בעצם מצטטת את אבר קוראה ISI, שאומרים, הגידול, או קצב הצמיחה של הרווחיות והעלאת התחזיות היא רחבה בכל ה-SNP ולא רק ב 7. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שהשוק... צומח, אם השוק צומח, גם ה-SNP צומח. ולא הוספתי את זה לסרטון של הבוקר, אז הנה אני מספר לכם, מזכיר לכם את זה עכשיו. כשאתם משקיעים בשוק ההון ולא משחקים במסחר, או מיכה, תן, תן איזה מניה ל-20 שנה עכשיו, תן איזה אחת שתנצח את הכל. אתם כנראה תגיעו לתשואה עודפת. ככל שתהיו יותר זמן בלי לשחק, ככה זה עדיף. מי שפספס את עשרת הימים, זה עשרת אלפים דולר שהושקע לפני עשרים שנה. השארתם אותו בשוק, יש לכם שישים ושלוש שש מאות. פספסתם את חמשת הימים הטובים ביותר, שאתם לעולם לא תדעו אותם עד שזה לא יסתיים, עשרים ותשע. תראו כמה. כמה הפסד. אם תשחקו עם ה-SNP 500 עם השקעות ארוכות טווח שלכם. אחרי זה 17, 11, זה. ואחד הדברים שביעשו אותי מאוד בסרטון הבוקר, שמי שלא ראה אותו יותר ממוזמן, על מניות ל-20 שנה, זה שיש פה אנשים שמעריכים, או הפוך, לא מעניין אותם מה יהיה עוד 20 שנה, הם רוצים את ה-Easy Fix עכשיו, אבל אני לא סוחר סמים, אז איך אני... איך אני אתן לכם את ה-Easy Fix עכשיו? 20 שנה, ובכלל... נכ... כאילו חקרתי את זה קצת לעומק, היעד שלכם כדי להצמיח בעצם לקבל אה, תאוצה להון שלכם זה 100 אלף דולר. אה, מ-100 אלף דולר המהירות שזה מאיץ את עצמו בנומינליות היא הרבה יותר גבוהה, כי מסנט לשני סנט זה פחות משמעותי, מ-100 אלף ל-200 אלף זה יותר משמעותי. גם האנליסטים חושבים כמוני. הנה הם אומרים את זה, גולמן סאקס חוזר ומזכיר NVIDIA, איזה ביי, במילים אחרות אל תתבאסו, גם עם ה-PE של חלק מהאנשים שחוקרי PE, כמו ב-1940, אומרים שהיא יקרה, RBC משדרגת גייטס, מורגן סטנלי חוזר ואומר, תחזיקו יותר מסיילספורס, הטיקר זה CRM, מורגן סטנלי מדגיש שאמזון ווולמארט צריך להחזיק יותר מהם. תכל'ס, כנראה הוא צודק, קי-בנק חוזר ואומר, אפל הוא סקטור ווייט כמו כולם. ברנסטין אומר, אל תחזיקו את טזלה, אנדר פרפורם, היא תבצע ביצועי חסר. <coughs> שמעתם למה? גולדמן סאקס משדרג את ברדסקו, מורגן מתחיל uh, לסקר את לינייג', הטיקר זה ליין, מורגן סטנלי משנמך את HP. To equal weight, מה הוא אומר, זה HPQ, לא HPE, יש שניים, יש HPQ של של המחשבים, ו hpe של הסרברים. מורגן סטנלי חוזר ואומר, תחזיקו יותר מדל, דל בדל, ומעלה את מחיר המטרה מ-142 ל-155. פייפר את שייק שק, ובכלל מוציא אזהרה לכל מניות הפאסט פוד, האוכל המהיר. משנמכת סוויט גרין, משנמכת דאץ' ברוז, במילים אחרות פייפר שלילי על שוק האוכל, על סקטור המזון. הוא אומר, לא צריך, אנשים הם, הם, לוקחים חיסוני GLP-1, לא יאכלו כל כך הרבה. גולמן סאקס חוזר ואומר, קונקרה איזה ביי, לופ משדרגת פרוג, לא פרוג, פרוג, סיטי, קליר ווטר אנליטיקס, אבר קוראי סאי על מקדונלדס, פייפר על רובריק, פי JPL וואנסטרים, טיילור מה יש עוד ועוד ועוד, טוב, קיצור, סוף שבוע הם עבדו קשה. ואיזה מניות זה זאת הבוקר במיוחד? בואו נראה אם הם כתבו על צים, לא. אז תנו לי להתחיל עם צים. צים דווחה תוצאות הבוקר והיא הכתה גם בהכנסות, גם ברווחיות, והיא העלתה את התחזיות שלה, ולכן המנייה עולה ב-14.43. צים הודיעה שהיא הולכת לחלק דיווידנד של אה, 0.93 דולר, שזה 93 סנט על כל מנייה. זה כמובן מעודד גם את המשקיעים וגם את מי שלא משקיעים, והמנייה כרגע עומדת לפתוח את המסחר סביב 21.7. דרך אגב, שימו לב שהיא נעצרה כבר פעמיים ב-23.7. האם הפעם היא תפרוץ? לכו תדעו. ועכשיו למניות הרבה יותר קטנות מיצים, כמו AMD, שעולה ב-3%, כמו אסטי לאודר, שיורד ב-4%, כמו דאץ' ברוס, שראינו ששנמחו, לינייד, ששדרגו, טיילור מוריסון, ששדרגו, ו-HPQ, ששינמחו. אלה החדשות הראשונות של שוק ההון של הבוקר. מיד אנחנו חוזרים ללייב פתיחה וניתן פה הסברים לכל האנשים החדשים על החוקים במהלך הלייבים.